זה לערבב את הכוס קפה שלי ולפטפט עם מישהי, ולפגוש עוד מישהי, ושמישהי תגיד לי שהג'ינס יושב עליי פצצה. יש משהו באנרגיה הזאת שהוא מאוד מאוד חסר. קודם כל זה כאב מאוד מאוד גדול שהוא לא מספיק מדובר. המקום הזה של לעבוד מהבית, הסביבה, הבית עצמו, הוא לא רואה בך הרבה פעמים כאישה שעובדת. כי את נמצאת שם, אז הכניסה עלייך, הכלים עלייך, בדיוק דיברתי איתך היום בבוקר, וואו, איך הבית נראה ואיך אני אשתחרר מזה. למה? כי מי שיצא בבוקר הוא לא טרח לארגן את הבית, כי הוא יוצא לעבודה. עכשיו, גם אני יוצאת לעבודה, אני לא יוצאת, אבל אני עובדת, אישה בונה עסק והעסק גדל. אז נוצר לה הרבה מאוד לחץ, שהלחץ הזה יוצר הרבה מאוד שחיקה. יש לי הרבה ימים שאני יותר עובדת אסטרטגיה, אז בימים האלה יש לי התלבטות, רגע, אני אוריד את הקוקו מכאן או שאני אשאר ככה? מה שקורה לקראת הערב זה שכבר את מרגישה איכס מעצמך. עכשיו, מה קורה להרגלים שלנו עם הזמן? שחיקה על שחיקה וחוסר של חיבור עצמי. הדבר הזה בסוף הוא הופך להיות משהו שהוא מאוד מאוד גדול והוא לא נוח. ובמקום לפרש את הדבר הזה שצריך להשתנות משהו בעבודה מהבית, הרבה פעמים אישה תגיד, אני לא אוהבת את העסק שלי. לא חלמתי להיות כל היום מאחורי המסך, או עם איזשהו קוקו, או רצה בין המשימה שלי בעסק לבין מה שקורה בכיור שלי. אני זוכרת ממש שבתחילת התהליך, אני אמרתי לך, את חוזרת להתאפר. כן, נכון. את חוזרת להתאפר, ואנרגיה מביאה אנרגיה. זה מתחיל בדברים קטנים שאנחנו לא חושבים עליהם, אבל אנרגיה פשוט מניעה ומביאה אנרגיה. כל דבר קטן גורם לשינוי בעסק שלנו, גם במקומות הקטנים האלה, שהתאפרתי, לא התאפרתי.